אתה. אתה משחק? בוא נשמע, בוא נשמע. וגם אתה דודו, איפה דודו? אני אמרתי לך. איפה דודו? שפיתרת על האפסים האלה לסעוד אותם. אתה יודעת איזה זה יהיה. וואו, יאו! אין סיכוי. אין סיכוי. בואו, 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 בואו. תקשיבו, זה בסך הכל שתיים מפרש. זה לא כזה בשמיים. תראו, עם כל הבלגן שאנחנו, שיש, וכביכול יש 4-5 טכניות שכבר שלחו לנו, עזבו! יש להם הפרש! לא קבוצה! ליץ אחד טוב, בליץ אחד טוב, בליץ אחד טוב, אנחנו גוברים עליהם. תוכיחו שאנחנו יותר טובים, תוכיחו בהגנה. גלן! אנחנו עולים עכשיו הגנה. בואו נביא את הגביע לביטו. בואו נביא את הגביע לביטו. יש הגנה, זה מה זה. לא, שתי זריקות זה כדור. אתה עולה, סתם עולה, טל עולה. 1, 2, 3. ארבע, יואב, סתם. איפה אתה סופר? איפה? השלישי, 46 שמיר ביר, 40 מיליאת מוסר.